本当にシャンプーだった。עוד גז? גלימה קטנה, גלימה קטנה. פול גז, צא, צא עם גז. עוד, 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 טוב, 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 עוד. ניסה פה לפנימי, גז, גז, תחזור לגז. פנימה, עבד רחוק עם גז, פול גז. עוד, טוב, פול גז. פנימה חזקה, פנימה. גז, גז, פנימה. טוב, פנימי. גז, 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 ובלימה חזקה, פנימה. גז, טוב, פנימי, פול גז, פנימה, פול גז, פנימה קטנה, לא לשבור, לא לשבור, פול גז, צא, גז, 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 אפשר קצת עוד טיפה לשחות, בלימה קטנה, ואז, פול גז. עוד עוד תשחות עוד, פנימה קטנה, פנימה, גז, גז, מבט רחוק עם גז, תשחור את הפנייה הזאת, יופי, מעולה, ובלימה חזקה, פנימה, עוד גז, פנימה, טוב, פנימי, גז, גז, בלימה, בלימה חזקה, פנימה, גז, טוב, מעולה, מדויק. מהחיצוני פנימה. יפה, פנימה קטנה. פנימה, לא תשמור, לא תשמור, וגז. עוד, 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 עוד. פנימה קטנה, יפה. פול גז, תפתח. אין, אני בתקלה בין פול.